בסיפורי מעשיות, במעשה משבעת הקפצנים, אז רבנו מספר שישה סיפורים שכל קפצן מספר. היו שבעה, סך הכל היו שבעה קפצנים. את הסיפור של הקפצן השביעי רבנו לא סיפר לנו את זה, והוא אמר שכבר משיח יספר לנו את הסיפור הזה. עכשיו, מכיוון שאנחנו מחכים כל רגע שהוא יבוא, אז חשוב ללמוד את הסיפורים של הקפצנים. מדוע? כי כשמשיח יבוא, יתחיל ישר ישר מהקפצן השביעי. אז מי שלא מכיר את הסיפורים קודם, קצת יהיה לו חסר. אז זה טוב ללמוד את הסיפורים לפני הגאולה. באמת רבנו אמר שזה ממשיך אורו של משיח, הסיפורים. כמו שקצת דיברנו בעבר על היסוד, על הנקודה הזאת, שהסיפורים של רבנו זה דרך, זה כתוב בתורה סמך א' בליקוטי מוהר"ן, זה למעשה דרך להעביר תורה מאוד עמוקה, מאוד פנימית, שאי אפשר לגלות אותה כפי שהיא. רבנו אומר, למה לא? מכיוון שאם הוא היה מספר לנו את התורה כפי שהיא, לא היינו מבינים שום מילה. אז רבנו אומר, מה שהצדיקים המאוד גדולים יודעים לעשות, הם מלבישים את התורה העמוקה שנקרא תורה עתיקה סתימה, דעתידה להתגליה, התורה שעתידה להתגלות, כי משיח התחיל לגלות לנו תורות אחרות לגמרי, תורות חדשות לגמרי. וכתוב, תורה מאיתי תצא, המדרש אומר, תורה חדשה מאיתי תצא. משיח יגלה לנו תורה חדשה, ואז בזכות התורה שעכשיו אנחנו לומדים, נוכל לקבל את התורה שמשיח ילמד אותנו. ואז רבנו אומר שהסיפורי מעשיות זה כבר המשכה מבחינת התורה של משיח. כמובן שכל מה שאנחנו לומדים, רבי נתן אומר, זה טיפה מן הים. אבל הטיפה הזאת בשבילנו זה הרבה מאוד, הטיפה הזאת. אז היום נתחיל לראות, יש שישה סיפורים, נתחיל לראות את המעשה של הקפצן הרביעי, שנקרא הקפצן בעל הצוואר עקום. ורבנו מספר שהקפצן הגיע, הוא אמר, אתם סוברים שיש לי צוואר עקום. ובאמת אין צווארי עקום כלל, אדרבה, יש לי צוואר שווה מאוד, צוואר יפה מאוד. רק שיש הבלי עולם, ואני איני רוצה להוציא שום הבל ורוח בהבלי העולם, ומחמת זה נדמה שצווארו עקום. פה רבנו מרמז לנו רמז מאוד גדול. כל הצדיקים הגדולים שהיו במשך כל הדורות, תמיד בדורם היו רואים תמיד אותם באיזושהי בחינה של עקמומיות. תמיד היה להם מחלוקות וביזיונות. והסיבה בפשטות, מדוע, באמת יש כמה סיבות עמוקות לדבר הזה. מדוע תמיד על הצדיקים הגדולים, וככל שהצדיק היה יותר גדול, ככה היה עליו יותר מחלוקות ויותר ביזיונות ויותר רדיפות, והיו רואים אותו תמיד בעין עקומה. דוגמה לדבר, זה כבר בדורו של אברהם אבינו, כל הדור חלק עליו. חוץ מכמובן כמה צדיקים שלא חלקו עליו. אבל אחר כך אנחנו רואים את זה גם בתוך עם ישראל, יוסף הצדיק. ומי חלק על יוסף הצדיק? מי גדול לנו מהשבטים שהם היו נביאים, קדושים, והם סברו שיוסף הוא שייך לקליפה. איך יכול להיות? באמת הצדיק הכי גדול בשבטים היה יוסף. הוא היה בחינת צדיק יסוד עולם. איך יכול להיות שהשבטים, מלא מישהו שלא מבין כלום, אז בסדר, זה מובן. אז הוא לא מבין בכלל מה זה הצדיק. אבל מישהו בצד הקדושה, איך יכול להיות שהוא רואה את הצדיק בכזאת יקמומיות? אבל אנחנו רואים דוגמה לדבר, יוסף. עכשיו, בשלוש פרשיות שאנחנו קוראים עכשיו בשבת, לפני שבועיים בעלותך, לפני שבת האחרונה שלח לך, והשבת הקרובה קורח. בשלושת הפרשיות האלה, בכל אחד מהפרשיות, זה בעצם מחלוקת על משה רבנו. בסוף פרשת בעלותך, מי חלק על משה רבנו? מי דיבר כנגד משה רבנו? אהרון ומרים. לא, אהרון ומרים, הצדיקים הכי גדולים שהיו בעם ישראל. אפילו הם לא השיגו במשה רבנו. רואים שעד כמה שהם היו באמת קדושי עליון, אהרון ומרים. ואף על פי כן הם לא השיגו במשה רבנו. איך תדברו במשה עבדי?
פה אל פה אדבר בו. מה הקדוש ברוך הוא אמר להם בעצם? מה זה פה אל פה אדבר בו? כוונה, כל מה שמשה רבנו אומר, הקדוש ברוך הוא מעיד, זה אני אומר. אז הצינור, הצינור, הדרך שלי להעביר את הדיבור לעולם, זה הפה של משה רבנו. פה אל פה אדבר בו, הפה שלי מדבר דרך הפה של משה רבנו. ואפילו אהרון ומרים לא ידעו את זה. פרשת שלח לך, שקראנו בשבת, המרגלים, היה להם סברות, דיברנו על זה קצת שבוע שעבר, הבינו, ראו מה שהם ראו. אבל הם באמת לא חלקו על ההנהגה של משה רבנו. הם לא אמרו, באו ואמרו, משה רבנו הוא לא צדיק, הוא לא מנהיג. כן, הוא צדיק, הוא מנהיג. אבל יש דברים שהוא טועה. ולמה הוא טועה? בגלל שהוא כל כך קדוש, אז הוא לא, הקדושה הגדולה שלו בעצם קצת בלבלה אותו בנושא הזה. איך ניכנס לארץ ישראל? מי יכול להיכנס עכשיו לארץ ישראל במצב הזה? זה הטעות של המרגלים. אבל הפרשה של השבוע הקרוב, קורח, פה אנחנו כבר רואים מחלוקת. פה אנחנו כבר רואים מחלוקת על עצם משה. מה קורח טוען? מה קורח טען? משה רבנו לא, הוא כבר התבלבל. הוא היה בצד הקדושה, הוא באמת היה אדם קדוש. קורח אומר, הוא היה אדם קדוש. אבל קרה משהו, קורה. מה, לא קורה ירידות רוחניות? אפילו משה רבנו כבר התבלבל לגמרי, הוא כבר לא מצד הקדושה עכשיו. עכשיו הוא כבר לא מדבר מצד הקדושה. אז כל זה, זה מה שהקפצן אומר. אתם סוברים שהצוואר שלי יקום. יש מידה רוחנית, הגוף של האדם מרמז על מידות רוחניות. אז במידה הרוחנית שנרמזת בעניין הצוואר, אז אתם סוברים שאני אקום. למה אתם סוברים שאני אקום? כי אני הכי ישר שמה. באותה נקודה שהצדיק שלם, שמה תמיד יש את הניסיון ורואים איזה אקמומיות. הסיבה, יש כמה סיבות לדבר, אבל אחת הסיבות זה שאנחנו לא מבינים מה זה שלמות. בגלל שאנחנו לא מבינים מה זה שלמות, אז אנחנו רואים את ההתנהגות של הצדיק כעקומה, בגלל שאנחנו לא משיגים את השלמות. הרבה פעמים שאנחנו מדברים על הנקודה הזאת של השלמות של הצדיק, אני נזכר בסיפור שהיה לפני, זה היה סיפור לפני 25, בין 25 שנה ל-30 שנה. היה איזה מעשה שנסו כמה חסידים יחד עם הרב, נסו לאומן. ואז הם עמדו והתפללו, והיה, זה לא כמו שהיום, אז היה מאוד מאוד קשה להגיע. זה היה סיפורים שלמים, כל הנסיעות לאומן, זה לא היה פשוט. אז הם, אחרי כל כך הרבה הסתובבות באירופה, להשיג ויזות ולהיכנס בצורה מסוימת ודרכונים מזויפים, הכל היה שם סיפור שלם. אז הם כמדומני שזה היה בווינה, הם היו צריכים להמריא לקייב. ואז הם התפללו, אני לא זוכר אם זה היה שחרית או מנחה, אבל כל פנים עמדו בתפילת עמידה והודיעו ברמקולים שחייבים לעלות למטוס, זה ממש הדקות האחרונות. אחרי תקופה ומאמצים מאוד מאוד גדולים, לא היה פשוט עכשיו להפסיד את המטוס הזה, זה לא כמו היום. אז עכשיו, באופן טבעי, מה השכל הישר שלנו אומר? אם מודיעים ברמקול שעוד 5 דקות חייבים לעלות על המטוס, ואנחנו עכשיו נמצאים באמצע תפילת 18, מה אנחנו עושים? בעיה לסיים את תפילת 18 ב2 דקות? זה אחרי הכל, זה לנסוע לצדיק האמת, זה אחרי כל כך תקופה ארוכה, זה דרכונים מזויפים, וזה ויזות, וזה הסתובבויות באירופה, כל המהלך הזה. מה, זה פשוט, זה, מה מובן? לא השכל הישר שלנו אומר, בסדר, תפילה אחת, אני אתפלל מהר, אני אכוון, זה לא יזרוק סתם תמילים. רק אני אעשה את זה במהירות עצומה, ואני ארוץ למטוס. מה זאת אומרת, נפסיד את זה? זה באמת, כולם עשו ככה. והרב התפלל. התפלל בעריכות, בנועם, עוד שעתיים המטוס טס. הוא מבין שהמטוס טס, עכשיו אפשר להעריך עוד שעה בתפילת 18. ככה הוא התפלל, בשיא שוב הדעת, זה מי ששהיה איתו סיפר לי את זה. הוא אומר, הרב שמע, הוא שמע, כולם שמעו, שהם גם ניסו לרמוז לו, החסידים שהיו איתו, ניסו לו, הרב, הם לא היו נוסעים בלעדיו, הם פחדו לנסוע בלעדיו, במצבים האלה רק הוא ידע איך להתנהג. הרב העריך בתפילה ובכלל לא התפעל. ניסינו להבין אחר כך למה הרב, למה באמת לא התריד אותו הרב. למה באמת לא התריד אותו הרב? עכשיו, אנחנו היינו רואים מה הדבר הכי חשוב כרגע. במציאות, מה הדבר הכי חשוב? לעמוד על המטוס. מה הרב הבין? להתפלל.
שתפילה זה יותר חשוב מלעלות על המטוס. לכן זה לא יטריד אותו. באמת, בהלכה למעשה ישו שעה וחצי במטוס, חיכו. אז הם עלו על המטוס הזה, בסופו של דבר. הוא יריך כהרגלו, אפילו יותר. לכן, ההתנהגות של הצדיק תמיד נראית לנו כמעשה עקום. מה זה עקמומיות? השכל שלנו זה שכל אחר לגמרי. אנחנו רואים מה, את החשיבות. לפני כמה שנים היה איזו שיחה עם איזה מישהו שנפגע, והוא היה לא בהכרה ועשו איתו תקשורת. אז שאלו אותו איזו שאלה, היה איזו בעיה במשפחה, איזו בעיה ממונית ומחלוקת. אז שאלו אותו מה נכון בזה. אז הוא, כל מה ששאלו אותו על הבעיה הזאת, מה הוא היה אומר להם? הוא אומר להם, העיקר הכי חשוב זה שלא לא להיכשל בגאווה. הוא אומר, הניסיון הכי קשה זה לא להיכשל בגאווה. אז אמרו לו, בסדר, קיבלנו, לא להיכשל בגאווה. עכשיו אנחנו שואלים אותך איך להתנהג בנושא הממוני. הוא אמר להם, להתנהג בנושא הממוני, הכי חשוב זה לא ליפול בגאווה. זה גם, מאיפה שהוא ראה, אז הוא ראה ראייה יותר פנימית. מה הוא רואה? הוא רואה שבשמיים מסתכלים על האדם, על המידות שלו. לא מסתכלים עכשיו על הנושא הממוני. הנושא הממוני זה יותר חיצוני. אז זה מה שהרבנו אומר פה. תמיד, הרבה פעמים, ההתנהגות של הצדיקים נראית בינינו עקומה. כי אנחנו לא רואים את הפנימיות, אנחנו לא רואים את הפנימיות. היסוד הזה של הראייה של הצדיק עקום, זה קשור לנושא שקצת הזכרנו אותו בעבר, שנקרא פנימיות וחיצוניות. בחיים שלנו, במציאות שלנו, יש חיצוניות ויש פנימיות. אנחנו בטבענו, מהמציאות שלנו, תמיד רואים את החיצוניות של הדברים. להסתכל על הפנימיות של הדברים, זה מאוד קשה, וזה לא, זה משימה מאוד קשה לזכות לראות את הפנימיות של הדברים. מה זה, בדרך כלל, מה השורש של החיצוניות? השורש של החיצוניות זה איך בני אדם הסתכלו עליי בסיטואציה הזאת, במצב הזה, על ההתנהגות שלי. עכשיו, אנחנו לא שמים לב, אנחנו לא מודעים לזה, בעצם שאנחנו מתנהגים הרבה פעמים, זאת אומרת, ברוב המשקל הפנימי, הנפשי שלנו זה, איך בני אדם יראו אותנו בתוך המציאות הזאת. ההסתכלות הפנימית מה היא? מה זה ההסתכלות הפנימית? איך השם מסתכל עליי? לא אכפת לי בכלל, הצדיק הגדול, לא אכפת לו בכלל איך אנשים יסתכלו עליו. אכפת לו איך השם יסתכל עליו, בנקודה הזאת. עכשיו, צריך לדעת, זה לא פשוט. בגלל חטא אדם הראשון, יש לנו קושי ובירור מאוד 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 גדול בחיצוניות והפנימיות. הנטייה שלנו, אנחנו לא יודעים עד כמה היא עוצמתית לראות את החיצוניות ולא להיכנס לפנימיות. אם נשאל איך אפשר להיכנס מהחיצונית לפנימיות, מה הדרך להיכנס מהחיצונית לפנימיות, באמת זה יש דרך, עצה מאוד פשוטה. אם היא קלה או לא, זה כל אחד יחליט. אבל עצה מאוד פשוטה. לשתוק לכל הביזיונות שמבזים אותנו. אם אדם שותק לכל הביזיונות, מקבל את כל הביזיונות שמבזים אותו באהבה, מנסר אצלו, זה עושה נסירה, זה מנסר את החיצוניות אצלו, והוא מתחבר לפנימיות. זה מה שאדם צריך הרבה הרבה עבודה, של תפילה והתבודדות והתקרבות לצדיק, והרבה עבודות קשות, בביזיון אחד שהוא שותק, הוא מקבל את כל זה. הרב פעם אמר, משל לדבר, שיהודי היה צריך להגיע לקומה 100. זה אפשר, הוא חזק. הוא יכול לטפס 100 קומות, אבל זה לא פשוט לטפס 100 קומות, אבל בסדר, הוא יטפס. אמר, אבל יש דרך מאוד קלה להגיע לקומה 100. מאוד מאוד קלה. מה היא? להיכנס למעלית, ללחוץ על הכפתור 100, ועולים אפשר לקומה 100. אז הוא אמר, מה זה? אז הרב אמר, מה זה המשל הזה? המשל הזה אמר, המעלית זה ישמע ביזיונות דום וישתוק. תקבל את כל הביזיונות שמבזים אותך באהבה, זה כמו שאתה נכנסת למעלית, לחץ לקומה 100, אתה תגיע מיד לקומה 100. מה זה המדרגות? כל העבודות האחרות. אתה לא רוצה לקבל ביזיונות באהבה, אין בעיה. לא כופים עליך, אין כפייה דתית בזה. אפשר דרך אחרת. רק תתחיל עכשיו לרוץ להרבה הרבה עבודות קשות כדי לזכות להגיע לקומה 100. צריך לדעת, מכל שתיקה, אדם ישר עולה לקומה 100. עכשיו, החיצוניות היא מטעה אותנו. מאוד, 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 מאוד מבלבלת אותנו. כתוב בזוהר הקדוש, ברוך אתה, מה גרם לקורח להגיע לכזאת מחלוקת על משה רבנו? מה הייתה הסיבה? הוא ראה שמשה רבנו מינה
את אליצפן בן עוזיאל להיות אחראי על, על שבט לוי. עכשיו, כדי להבין את זה, משה רבנו, אהרון, קורח ואליצפן בן עוזיאל הם היו בני דודים. כולם היו משבט לוי, כולם היו הבנים, הבנים של, של בני לוי, של הנכדים של לוי, ומשה ואהרון היו ממשפחה יותר בכורה, יותר מבוגרים. ואילו אחריהם היה קורח, והצעיר היה אליצפן בן עוזיאל. אז הקורח ראה שאני רואה שהמינויים להיות אחראי על עם ישראל, להניג את עם ישראל, זה של המשפחה שלנו. אז משה ואהרון, בסדר, הם המבוגרים, אז הם קיבלו את ההנהגה. אחר כך, לפי הסדר של הגילאים, מי עכשיו תורו לקבל מינוי בכיר? קורח. קורח, אני, זה המינוי שלי. ואז הוא ראה שמשה רבנו מדלג עליו, וממנה את אליצפן בן עוזיאל להיות אחראי על כל הלווים. קורח אמר, זה אני לא מקבל. יש פה זה, זה לא, יש פה משהו לא מתוקן. אם אתה, אם המשפחה שלנו צריכה לקבל את המינויים, ואתם קיבלתם כי אתם הבחורים, בסדר. אבל למה דילגת עליי? מה זה הכיפוח הזה שדילגת עליי? זה את השאלה הזאת שואל הזוהר הקדוש. באמת, למה משה רבנו דילג על קורח? קודם כל, צריך לדעת שהוא בוודאי דילג, כי הקדוש ברוך הוא אמר לו לדלג. אבל השאלה, למה הקדוש ברוך הוא אמר לו לדלג על קורח? מה הסיבה? אומר הזוהר הקדוש דבר נורא. אומר, מי היה הגדול בכל, בכל הלווים? הגדול בכל שבט לוי. הזוהר הקדוש בפרשת מצורה אומר, קורח היה גדול הלוויים. הוא, חוץ ממשה ואהרון, שהם כבר היו בבחינה אחרת, אז למעשה, גדול הלוויים היה קורח. ללוויים היה עבודה פנימית, מאוד מאוד עבודה פנימית, מאוד מאוד עמוקה, שלמעשה הרבה הרבה דברים תלויים בעבודה הזאת. בלשון הזוהר, בלשון הקבלה, זה נקרא להמתיק דינים בזיר אנפין, בסערות של זיר אנפין. לא, אנחנו לא מבינים מה הכוונה, רק העניין הוא שיש שם המון עבודה מחשבתית ופנימית איך להסתכל נכון על הדברים. זה בפשטות להגיד את זה. אומר הזוהר הקדוש, למה משה לא מינה את קורח להיות אחראי על הלוויים? כי הייתה לו עבודה פנימית כל כך חשובה, כל כך כבדת משקל, שאם אתה הולך למנות אותו עכשיו להיות ראש הלוויים, מה זה? זה אתה מוריד את קורח. זה ירידה בשביל קורח. זה כמו לקחת עכשיו איזה גאון גדול מאוד ולהגיד לו, אתה אחראי על כל הפקידים בבניין הזה. אז מה הוא? זה כבוד בשבילו להיות זה, אחראי על כל הפקידים. למישהו פקיד, זה כבוד בשבילו. אבל לגאון גדול, מה זה? אתה מוריד אותו. אתה מוריד אותו במעלה שלו. אומר הזוהר הקדוש, קורח לא קיבל את המינוי כי זה בשבילו ירידה, זה חיצוניות, זה להוציא אותו החוצה, זה להוציא אותו לעבודה חיצונית. יש לך עבודה הרבה הרבה יותר עמוקה, הרבה יותר פנימית. וקורח על זה חלק על משה רבנו. עכשיו, אם נשאל, מה גרה בקורח לחלוק על משה רבנו? כי קורח לא הסתכל על הפנימיות, הסתכל על החיצוניות. מה הוא הסתכל? מה בני האדם יותר מכבדים ומעריכים? שר בממשלה. אבל לשבת בחדר ולהתבודד ולצעוק לשם, ועל ידי זה אתה ממתיק את כל הדינים מעל עם ישראל, מי יודע מי זה? מי יודע מהעבודה הזאת? מי באמת יודע? בורא עולם יודע. אבל אנשים לא יודעים. ועל זה חלק קורח, על הנקודה הזאת קורח חלק. זאת אומרת, גם על הנקודה של החיצוניות ושל הפנימיות. למעשה, מה שאנחנו יכולים לעשות בנקודה הזאת, זה התקרבות לצדיק, והרבה הרבה לבקש, סייעתא דשמיא. כי אדם לא יכול לדעת איפה הוא טועה בין החיצוניות והפנימיות. אי אפשר לדעת את זה. הקדוש ברוך הוא צריך להאיר לאדם את הנקודה הזאת. והאדם זוכה שיעירו לו משמיים, זה על ידי הרבה שתיקה על הביזיונות. מה זה שתיקה על הביזיונות? לא רק מה שבני אדם מבזים אותנו, ודאי שגם זה, אבל בכלל כל האי הצלחות שלנו בחיים, אנחנו לא מוצלחים, אנחנו כך וכך. גם אם אדם על זה שהוא לא מוצלח, אם אדם מרגיש, תשמע, והרבה פעמים בדור שלנו בכלל יש כבר תחרויות מי הכי לא מוצלח בדור. כל אחד מסתובב עם הרגשה שהוא כישלון מהרגע שהוא נולד, הוא מרגיש שהוא כישלון מאוד גדול. אם אדם את זה יקבל באהבה, אז הוא לא יודע איזה עבודה הוא עשה. יכול להיות שבזה, שהוא מקבל את זה באהבה, שהוא כישלון, ובעצם בזה הוא עולה למעלה, מעל כל המצליחים. איפה ראינו דוגמה לדבר? כתוב, פרשת המגדף, חומש ויקרא, פרשת ואמור, בסוף כתוב, וינקב את השם. היה מישהו שהוא גידף כלפי מעלה. עכשיו, למה הוא עשה את זה? מדוע הוא עשה את זה? הוא היה לו בעיה של זהות.
מי הוא יהודי. היה לו בעיה, מאיזה שבט אני שייך. כל השבטים ביזו אותו. האמא שלו הייתה, למה? מה הייתה הבעיה? אמא שלו הייתה משבט דן, קראו לה שלומית בדברי. אבל כל ההולדה שלו הייתה על ידי, לא ברצון. במקרה של אונס היא נולדה ממצרי. אז עכשיו, לאיזה שבט הוא שייך? הוא בא לשבט דן, אמרו לו, לא, אתה לא שייך לשבט שלנו. זה הולך לפי האבא. לפי האבא? מה אני אעשה? מה אני אעשה אם זה לפי אבא? מה אני יכול לעשות לפי אבא? הלך למשה רבנו. משה רבנו אמר לו, תשמע, אני אברר באמת מה הצו. משה רבנו עשה בירר, הוא אמר לו, אין לך מקום בשום שבט. אז מה, איפה אני אהיה? קח את האוהל, שים את האוהל באיזה פינה, אבל אין לך שייכות לשום שבט. שמע את זה, אז הוא, וינקב את השם, גידף כלפי מעלה וגם את משה רבנו. לא יכול לסבול את הביזיון הזה. אומר רבנו אריה הקדוש, למה כתוב שם את הלשון, לשון של גידוף כתוב בפרשה, וינקב? למה כתוב וינקב? אומר, שהיה חור, ככה רבנו אריה אומר, נקב, חור זה, נקב זה חור, היה חור בכל העולמות. אם הוא היה מקבל באהבה את הביזיון הזה, שם אותך עכשיו בצד, אתה בבחינת מצורע. אף שבט לא מוכן לקבל אותך. תקבל את זה שאף שבט לא מוכן לקבל אותך, אם היה מקבל את זה באהבה, היה עופר, היה ככה, רבנו אריה אומר, היה עולה לעולמות רוחנים עליונים ביותר, עושה ייחודים, מה שאף אחד בדור הזה לא היה יכול לעשות, והיה שלם לגמרי. היה מגיע לתיקון השלם שלו. ברגע אחד היה מגיע לתיקון השלם שלו. מזה מה יצא מהגידוף? שהוציא אותו להורג. זה העבירה שמוציא אותה להורג. זאת אומרת, רק גם אם אדם מרגיש, אני מהרגע שנולדתי אני כישלון, כל החיים שאני רק זה, רק נכשל. ובדור שלנו יש כמה אנשים שמסתובבים עם הרגשה הזאת. אם אדם מקבל את זה באהבה, אם אדם מקבל את הדבר, מיד הוא נכלל בפנימיות. מיד הוא מכניסים אותו זה המעלית. ברגע אחד מכניסים אותו בכלל לעולם אחר, לעולם פנימי יותר. לכן, באמת, אם קורה מצב שמישהו לא מדבר לאדם לפי כבודו, אז אם יש לו ממון, הוא צריך לשלם לו. זה. הרב פעם אמר שהוא היה רוצה שיהיה בבנקים משכנתה לביזיונות. מה הכוונה? אבל מה? שאדם ישלם כסף למי שמבזה אותו. אז צריך הלוואות מיוחדות בשביל לשלם. הוא אומר, הוא צריך את הטובות הכי גדולות. אז זה העניין שרבנו אומר, שהצדיק נראה עקום בעיני העולם, כי זה ההבדל של הראייה החיצונית והפנימית. ואז הוא מספר להם סיפור. ואני אספר לכם סיפור שתראו שיש לי צוואר שלם, וגם יש לי קול נפלא מאוד. והקול שלי זה עולה על כל הקולות שבעולם. ואז הוא מספר להם סיפור. אומר, פעם ישבנו ביחד, והיו חכמים גדולים שהיו בקיאים בחוכמת המוזיקה. ואפילו הקטן שבהם היה מוזיקאי וחכם גדול מאוד בחוכמת המוזיקה במקום אחר. וכל אחד, והם באמת היו חכמים מופלגים מאוד בחוכמת המוזיקה, וכל אחד התפאר ביכולת שלו לנגן או לשיר. ואחרי שהם התפארו, אמר להם, הקפצן, אמר להם, אמנם אתם מוזיקאים גדולים, ואף על פי כן הקול שלי טוב יותר מכל הקולות שלכם. ואפשר, ואני יכול להביא לכם ראיה לדבר הזה. ככה אמר להם הקפצן. ואמר להם, אם אתם חכמים כל כך גדולים בחומת המוזיקה, אני רואה אם אתם יכולים להושיע את אותם שתי מדינות. ואלו השתי מדינות, ככה הוא מספר להם, הם לא יודעים מה המציאות של שתי המדינות, הוא מספר להם. שתי המדינות רחוקים זה מזה 1,000 פרסאות. ובאלה השתי מדינות, כשמגיע הלילה אי אפשר לישון. כי כשמגיע הלילה, מתחילים כולם לילל בכל יללה. אנשים ונשים וטף. ואם היה שם אבן מונח, היה נימוח. היה מתפורר מרוב היללות שהיו שם במדינה. וכן מתנהג הדבר בשתי המדינות. כי גם, למרות שהן מחוקות מאוד זו מזו, אבל בשתי המדינות מגיע הלילה, מגיע כל יללות שאי אפשר לשמוע את היללות האלה. ונראה אם אתם חכמים כאלה בנגינה, נראה אם אתם יכולים להושיע את אותם שתי המדינות. אמרו לו, אתה יכול להוליך אותנו למדינות האלה? אמר להם, אין, אני מוליך אתכם לשם, אני יכול להוליך אתכם. ונתעוררו כולם ללכת אל המדינות האלה.
וכשהגיעו לאחת משתי המדינות היה לילה, וכשהיה לילה כל המדינה התחילה לילל, וגם החכמים הנעל גם כן היו מייללים. אז הם בעצמם גם נתפסו ביללה הזאת, החכמים שהיו שם הם בעצמם גם כן נתפסו ביללה הזאת והתחילו לילל. ואמר להם, אמר להם, בוודאי אם אתם מייללים פה, אז לא רק שאתם לא יכולים לעזור להם, אלא עכשיו גם אתם צריכים עזרה, גם אתכם צריכים להושיע שלא תייללו. אבל על כל פנים, הוא אומר להם הקפצן, על כל פנים תאמרו לי, למה נמשך, למה כולם מייללים, מה קרה? אמרו לו, אנחנו לא יודעים. אמר לו, ואתה יודע? הם אמרו לו, ואתה יודע? אמר להם, אני יודע בוודאי, אני בוודאי יודע את זה. ואז הוא מספר להם סיפור, למה כולם מייללים. הוא אומר, הוא מספר להם סיפור, כי יש שני ציפורים, אחד זכר ואחת נקבה, והם רק זוג אחד בעולם, ונאבדה הנקבה והוא הולך ומחפש אותה, והיא מחפשת אותו, והיו מחפשים הרבה זה את זה עד שנטעו וראו שאינם יכולים ליצור אחד את חברו, ונשארו עומדים. אז הם החליטו להישאר במקום, והזכר עשה לו כן והנקבה עשתה לה כן, והם לא יודעים, אבל הם רחוקים 1,000 פרסאות, הזכר והנקבה, והם סמוכים לשתי המדינות האלה. הזכר סמוך למדינה אחת, והנקבה סמוכה למדינה אחרת, ולא סמוך ממש, רק שמספיק סמוך. וכשמגיע הלילה הם מאוד מתעוררים, הציפורים מאוד מתגעגעים זה לזאת, הזכר מתגעגע לנקבה, הנקבה מתגעגעת לזכר, מאוד מתגעגעים זה לזאת. ואז מהגעגועים שלהם, הם מתחילים לילל, מהגעגועים שלהם. ובאותה מדינה, המדינה שסמוכה לזכר, מגיעה להם כל היללה של הציפור הזכר. והמדינה שקרובה לנקבה, מגיעה לה כל היללה של הציפור הנקבה. והם שומעים את זה במדינות האלה, והיללה הזאת גורמת לכל בני המדינה לילל. הם התפלו מאוד על הדבר הזה. איזה סיפור אתה מספר לנו? על הסיפורים, על הזוג ציפורים הזה? אתה יכול להוליך אותנו לשם? הוא אמר להם, כן, אני יכול להוליך אתכם, אבל אתם לא יכולים לבוא לשם. הם אמרו לו, למה? הוא אמר להם, אם זה יהיה בלילה, אז אם פה מייללים, איך אפשר להתקרב לכן? ככל שמתקרבים לכן, היללה הולכת ומתגברת, מי יכול לשאת את זה? אבל גם ביום שהם לא מייללים, אתם גם לא יכולים לבוא לשם. אמרו לו, למה אנחנו לא יכולים לבוא ביום? הוא אמר להם, כי ביום מתקפצים כל העופות, כל הציפורים מתחלקים לשתיים. חלק מהציפורים הולכים לזכר, חלק מהציפורים הולכים לנקבה, ומאוד מסמכים, מנחמים אותם ומסמכים אותם, ובשמחות גדולות מאוד, ואומרים להם דברי תנחומים, ותדעו לכם, אתם תיפגשו עוד. ואז ביום נעשה שמחה מאוד גדולה מהמחשבה שהם ייפגשו, מהניחומים האלה שהם ייפגשו. ואז יש שם שמחה כל כך גדולה, אתם לא יכולים לסבול את השמחה הזאת. אז אתם לא יכולים לבוא לא ביום ולא בלילה למקום הזה. אמרו לו, החכמים אמרו לו, ואתה יכול לתקן את הדבר הזה של הציפורים שנאבדו? אמר להם, אני יכול לתקן את זה. אמרו לו, איך אתה יכול לתקן את הדבר הזה? אמר להם, אני משליך קולות. אני יכול להשליך קולות. מה זה להשליך קולות? אני יכול להשמיע קול, אבל הקול, את כל הקולות שבעולם אני יכול להשליך, והקול שאני משליך לא שומעים אותו פה. מה, לכן רבינו קורא לזה משליך קולות. הקול לא ישמעו פה. אני יכול לקבוע איפה ישמעו את הקול הזה, ומתי ישמעו אותו. שישמעו את הקול הזה במרחק 1,000 קילומטר מפה, ומתי שאני רוצה גם ישמעו את הקול הזה. אמרו לו, מה זה הדבר, איזה דבר פלאי זה, שאתה יכול להשליך קולות למרחוק וגם לזמן אחר. והוא אמר להם, ואני יכול להשליך את כל הזכר שהנקבה תשמע אותו במרחק 500 פרסאות ממנה, באמצע הדרך. ואני אשליך את כל הנקבה לזכר, גם כן 500 פרסאות, וכל הנקבה, כל הזכר לנקבה, והם שניהם ישמעו את הקולות, אז הנקבה תשמע את הזכר, הזכר ישמע את הנקבה, והם שניהם ישמעו באמצע הדרך. ואז ברגע שהם ישמעו את הקול, הם מיד יעופו לאמצע הדרך, וככה הם ייפגשו. וככה אני יכול לתקן את הדבר הזה. אמרו לו, זה, מה זה הדבר המופלא הזה?
עכשיו, בכל מילה ומילה בסיפור הזה, זה מרמז פה על סודות ועל תורות ועל דברים נוראים מאוד. אנחנו נתבונן קצת על מה שרבנו מרמז פה. דבר ראשון, מי זה הזוג ציפורים הזה? עכשיו, הזוג ציפורים זה ודאי מרמז על מה שכתוב בהרבה פעמים בסידורים ובספרים. יש כזה דבר שנקרא איכות קודשא בריך הוא ושכינתה. הקודשא בריך הוא נקרא נרמז הציפור הזכר, והשכינה נרמזת הציפור הנקבה, ואין לנו בוודאי שום הבנה בעניין הזה מה זה איכות קודשא בריך הוא ושכינתה. זה נמצא בעולם רוחני מאוד מאוד גבוה, זה נקרא ייחודים של עולם האצילות שאנחנו לא מבינים. רק מה אנחנו כן יודעים? לפי ערך הייחוד שיש בעולם האצילות בין קודשא בריך הוא ושכינתה, זה הפגישה של הציפורים, זה הייחוד, או הפירוד, זה גורם סדר הנהגה ומציאות שלמה בעולם שלנו ובחיים שלנו. בראש הדבר, כאשר יש איחוד למעלה והציפורים ביחד, אז בעולם שלנו יש שמחה והרחבה מאוד גדולה והרבה התגלות של חסדים, וכל העולם שמח. המציאות גורמת לשמחה, לא מרואות העולם גורמים לנו שמחה. יש אור רוחני, כשהוא יורד והוא מתגלה בעולם, אנחנו נהיים שמחים מעצמנו. זאת אומרת, מה זאת אומרת? לא מעצמנו. האור שיש באוויר, כבר כולם שמחים. בעזרת השם, ממש בקרוב. אנחנו נראה. האדם לא יצטרך לעשות שום דבר כדי להיות שמח. הוא ילך, או יותר מזה, הוא ינשום אוויר. האוויר, מה זה אוויר? היום אנחנו יודעים שהאוויר זה מולקולות. דו תחמוצת הפחמן, חנקן, חמצן, איזשהו שילוב של מולקולות. על העתיד לבוא אנחנו נראה שמה זה אוויר? אוויר זה אור. איזה אור? של יוד. אוויר זה אותיות אור יוד. יוד זה אור החוכמה הנעלמת. היא תתחיל להעיר בעולם, אדם, בעזרת השם יבוא משיח, ילד ילך לחדר, נניח הוא גר 500 מטר מהתלמוד תורה. ב-500 מטר האלה הוא יראה רק שמות קדושים וייחודים ויראה מלאכים בדרך הזאת. העולם כולו יתמלא בשמחה ובאור כזה שאנחנו לא יכולים אפילו להבין ולשאר היום על מה מדובר. זה כשיש איחוד. ויש כמובן דרגות בייחודים. כשיש פירוד למעלה, אז כל העולם בצער גדול מאוד, ויורד עננים של עצבות לעולם. זה הקשיים הנפשיים, הרוחניים שאנחנו מתמודדים, זה כשיש פירוד. ככל שיש פירוד יותר גדול, כי זה סולם מוצב ארצה וראשו בשמיים, כוונה שיש הרבה מאוד מדרגות בייחוד ובפירוד, וככל שיש פירוד יותר גדול, כך למטה יש, קודם כל זה מתבטא שכמעט אף אחד לא יכול להסתדר עם השני יותר משעתיים. לכן רואים בדור שלנו כל כך הרבה בעיות של שלום בית, זה של כמעט ברוך השם, אבל כל בית שמחזיק מעמד, קודם כל זה נס, ועל זה כבר מגיע לזוג גן עדן. זה שהם לא מרביצים אחד לשני ולא נותנים גט אחד לשני, זה כבר מגיע גן עדן. וכל זה למה? כי ברגע שיש פירוד למעלה, יש פירוד למטה. מה זאת אומרת? לא מסתדרים אחד עם השני. לכן אנחנו גם רואים שגם כמה מחלוקות יש עכשיו בתוך עם ישראל. כל המחלוקות שיש בתוך עם ישראל זה ודאי שאנחנו תולים את זה בסיבות טבעיות, אבל זה נמשך מלמעלה למעלה. שיש פירוד למעלה, תמיד יש פירוד למטה. אז חברים יריבו אחד עם השני, הורים לא יסתדרו עם הילדים, הילדים לא יסתדרו עם ההורים, הבעל ואישה לא יסתדרו, העולם לא מסתדר. זה מסירות נפש גדולה מאוד להסתדר היום. להסתדר זה מסירות נפש מאוד גדולה. כל זה בעצם, השורש זה הייחוד או הפירוד למעלה. כפי הייחוד יש שמחה למטה, כפי הפירוד יש מחלוקות, עצבויות, דיכאונות. האדם מרגיש חשיכה נפשית. מהחשיכה הנפשית הזאת זה קשה מאוד מאוד לשרוד ולהתמודד בדבר הזה. היום אנחנו, ברוך השם, כן, בוודאי שהקדוש ברוך הוא עושה לנו ניסים, רק לעתיד לבוא, שנראה מה עברנו בעולם הזה, בדור הזה, לנו יהיה פליאה איך עברנו את זה בשלום. אנחנו, יהיה לנו פליאה. אחד מהצדיקים הגדולים, הרב מרדכי עטיה, הוא מגדולי מקובלי הדור.
אז תלמיד שלו סיפר לי שלפני שנים הוא אמר את זה בדרך של בדיחותה, אבל צדיקים גם מדרך בדיחותה אפשר ללמוד. הוא אמר שכתוב בחז"ל, אומרים שאדם מגיע למעלה, הדבר הראשון ששואלים אותו, נסעת ונתת באמונה? עסקת בענייני אמונה? אז הרב מרדכי עטיה אמר, עכשיו כבר לא שואלים את השאלה, זו השאלה השנייה, יש שאלה קודמת. שואלים אותו, השתמשת בתרופות פסיכיאטריות? אם אדם אומר בדור שלנו לא, אומרים לו, את הדור הזה עברת בלי תרופות, מכניסים אותו ישר לגן עדן. רק עברת את הדור הזה בלי איזה משהו הרגעה, אתה יכול להיכנס לגן עדן. כל זה, זה בגלל שיש פירוד למעלה. הפירוד למעלה גורם את כל המצוקות, כל מה שעובר אלינו. זה הסוד של היללה. הסוד של המדינות שמייללות זה הדור שלנו. שתי המדינות האלה זה אנחנו, זה אנחנו בעצמנו, וזה מתחלק לשתי מיני יללות. אם נספיק נדבר על זה היום, אם לא, פעם הבאה בלי נדבר. אבל זה שתי מיני יללות, לכן זה שתי מדינות. אבל על כל פנים, בדור שלנו, ככל שמתקרב הגאולה, הריחוק, הפרסאות, פרסה, בלשון המקובלים, פרסה זה מסך. 1,000 פרסאות. זה בין בייחוד הזה יש הריחוק של 1,000 פרסאות, ויורד הכבדות, החושך, החשיכה הנפשית והרוחנית, יורדת לעולם. אנחנו רואים כל יום שמתקדם, עוד חשיכה יורדת לעולם. כל הצדיקים של כל הדורות ידעו את זה. רואים את זה גם אצל הנביאים, גם אצל התנאים, גם אצל המוראים. הם ידעו מה אנחנו נעבור. הם ראו את זה מבחינה רוחנית. בהשגות רוחניות מאוד גבוהות הם ידעו את כל הבירור הזה ואת כל הבחינה הזאת. הם ידעו את כל הבחינה הזאת. עד שגדולי המוראים, רבא, רבי זירא, אומרים, ייתי ולא יחמינה, ייתי ולא יחמינה. יבוא משיח ואני לא זה, ולא לא, לא יהיה בדור הזה. רב יוסף, שהיה חברם, אמר להם, אני מוכן לבוא בדור האחרון, ואני מוכן לשבת מתחת הגילולים של החמור של המשיח, ועובד שאני אזכה לקבל פני משיח. עכשיו, למה הוא נקט בלשון כזאת? אני מוכן לשבת מתחת הגילולים של החמור, למה דווקא את זה? אלא רב יוסף רמז פה, דבר מאוד עמוק, הוא אמר, אני יודע שהדור האחרון יצטרכו לעבור את כל השיגונות הכי מטורפים של כל הדורות, אני מוכן לקבל על עצמי את הירידה הזאת, ובדבר שאני אקבל פני משיח. שואל אחד הראשונים, אני לא זוכר אם זה הריטב"א או הריטב"א או המהרש"א, אומר, אתה מוכן לרדת את כל הירידות של כל הדור האחרון? על מה אתה סומך? אולי לא תעלה מזה? אז אומר ככה, שרב יוסף אמר שברגע שיבוא משיח, אפילו אם אני אהיה בשול תחתיות ומתחתיו, אני אראה פעם אחת אני אזכה לראות את הפנים שלו, ברגע אחד הוא יעלה אותי את כל המדרגות והכל יעלה למעלה, ברגע אחד. אז אמרנו את זה, שהצדיקים של כל הדורות ידעו את הדור שלנו. רואים מהרבה צדדים, הרבה, שהם ידעו מה הולך לבוא הדור שלנו. אבל מצד שני גם, הם מאוד רצו לעזור לדור שלנו. למעשה כל הדורות, כל הצדיקים של כל הדורות, היה להם השתוקקות וכיסופים מאוד גדולים לעזור לדור שלנו. למה? מה הסיבה? בפשטות, ניקח את זה בדרך משל, כל ישראל ערבים זה לזה. הערבות זה לא משהו חיצוני. לא שהקדוש ברוך הוא אמר לנו תהיו ערבים זה לזה. יש מצוות ערבות, אבל לא שהוא אמר לנו תהיו ערבים. באמת, הערבות זה מציאות בתוך האדם. כל הצדיקים גדולים שזיקחו את המידות, את הגאווה, את הכעס ואת ההקפדה שתקנו את זה בתוכם, הם מרגישים על כל יהודי ויהודי, על כל יהודי ויהודי, כמו שזה בשר מבשרו ועצם מעצמיו. זה כמו שהאבא שמאוד מחובר עם בן, יראה את הבן סובל, הוא מוכן עכשיו את כל העולמות להפוך בשבילו, כך הצדיק מרגיש כלפי כל יהודי ויהודי. לנו קשה להבין את גודל האהבה הזאת שיש לצדיקים. לכן הם תמיד, הם ראו עד היום, זה נכון עד עכשיו כמובן. תמיד היה להם תפילות, כיסופים, השתוקקות מאוד גדולה לעזור לנו, לעזור לדור הזה, היה להם השתוקקות מאוד גדולה. והצדיקים גם עכשיו, אני חושב שאולי סיפרתי לכם, פגש אותי יהודי, אחד תלמיד חכם בירושלים, אמר לי שהוא שמע בשם הצדיקים הנסתרים, שעכשיו בגן עדן כל הצדיקים רק מתפללים על הדור שלנו, והם כבר עושים כבר בבחינת מחאה. הם אומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו כבר לא מוכנים שהדור הזה יותר יסבול, כבר מיצה את כוס התערלה הדור שלנו. אז הם תמיד רצו
רצו ורוצים לעזור לדור שלנו. החכמי מוזיקה זה מרמז על צדיקים מאוד גדולים. העניין של המוזיקה זה, השורש של המוזיקה הוא מאוד גבוה. העניין של המוזיקה הוא מאוד גבוה, גם אפשר לראות בהשפעה העצומה שהמוזיקה משפיעה על האדם. אדם לפעמים מאוד מדוכדך, הוא שומע איזה ניגון שהוא בדיוק מתחבר אליו, פחות משנייה הוא כבר במקום אחר לגמרי, בהרגשה שלו. אז כמו שהמוזיקה, בסדר מסוים היא מאוד גבוהה, נקרא סדר הטנטה, טעמים נקודות, תגים נוטיות, היא מאוד גבוהה, לכן החכמי מוזיקה מרמזים פה על צדיקים מאוד גדולים, והשיחה הזאת הייתה בעצם על העזרה לדור האחרון. והקפצן, שהוא בחינת צדיק האמת, שהיא באמת יכול לעזור, זה הצדיקים שהם מקראים צדיקים בחינת משיח, שרק הם יכולים להתעסק עם הדור שלנו. כשהם הגיעו, כשהם באו לפה, כשהם הגיעו למדינה, גם הם התחילו לילל. מה הכוונה גם הם התחילו לילל? הם לא יכולים לעזור לדור שלנו, וקצת צריך פה להבין למה בעצם היללה דווקא נדבקה גם בהם. מדוע היא נדבקה בהם? בסדר, אנחנו, השם יעזור לנו איפה שאנחנו נמצאים, אבל הם צדיקים גדולים, הם צדיקים של דורות. רבנו מרמז פה על צדיקים גדולים מאוד של הרבה דורות. למה נדבקה בהם גם כן כל היללה? מדוע הם לא יכלו בעצם לעזור? וזה, בעצם יש פה נקודה מאוד עמוקה. בדבר הזה יש נקודה מאוד עמוקה. למה נדבקה בהם היללה? כדי שהצדיק יוכל לעזור לנו, בכל דור זה כך, הצדיק חייב לחוות מעין חוויית המקום שבו אדם נמצא. זאת אומרת, שאדם יכול להבין שכלית את השני. יש יהודי במצוקה, ויש איזה אדם מאוד חכם, מאוד מבין, הוא יכול להבין את השני. ודאי, זה דבר גדול להבין את השני. אדם שנמצא במצוקה, אתה מבין אותו, זה דבר גדול מאוד. אבל, כתוב הרבה בספרי המקובלים והחסידות, אומנם, ברגע שאתה מבין אותו, אתה מבין את המצוקה שלו, אתה יכול להתפלל אליו, אתה יכול גם לתת לו עצה, אבל תדע לך כלל גדול, אתה לא יכול להושיט לו יד ולהעלות אותו. למה אתה לא יכול להושיט לו יד? עד שהצדיק לא יחווה בחוויה פנימית עצמה, הוא בעצמו יחווה את המקום של השני, הוא לא יכול לעזור לו. זאת אומרת, כדי שהצדיק יוכל לעזור לנו, הוא חייב לא להבין אותנו, אלא להרגיש אותנו. הוא צריך להרגיש את המקום שבו אנחנו נמצאים, עם מה אנחנו מתמודדים, ואז באמת הצדיק יכול לעזור לנו. וזה, מה זה להרגיש? אנחנו, לא אנחנו, נגיד, יש כמה בדור, לא הרבה, שהם כמעט משוגעים מרוב השיגונות, מה שעובר עליהם, תאוות ומידות וכאלה קלקולים. אז מה הצדיק כדי לעזור להם? מה הכוונה? שהוא צריך לחוות את המקום שלהם. יש בזה הרבה בחינות, זה לא דבר אחד, אבל באמת הצדיק חייב לרדת לחוויית הדור, למציאות הדור הרגשתית וחווייתית. לא מספיק שהוא יישב עכשיו באיזה חדר סגור, בתוך תורה, כוונות הארי והרשת, ויעשה כל היום ייחודים עלינו. ודאי שזה דבר גדול מאוד. זה לא מבוטל, חס ושלום. זה דבר גדול מאוד. לעלות אותנו מהמקום שבו אנחנו נמצאים, הצדיק חייב לרדת ולחוות את חוויית הדור. הושע בן בארי, הנביא, אמר לקדוש ברוך הוא, באמת הייתה לו כך, בוודאי, הוא היה גדול הנביאים בדורו. הגמרא אומרת, מסכת פסחים, הוא אומר שהוא היה גדול הנביאים. אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא טען לפניו טענות על עם ישראל, שלא מתנהגים בסדר. צודק. מה הושע בן בארי אמר לו? תשלח אותם, תחליף אותם באומה אחרת. איך זה יכול להיות שנביא יגיד כזה דבר? אלא הושע בן בארי לא התכוון, לא התכוון כפשוטו. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אני מבין, יש לך טענות עליהם. תחליף אותם באומה אחרת. מה כמה תחליף אותם באומה? וכי יש אומה אחרת שאתה יכול להחליף אותם? יש מישהו אחר שיכול בכלל לעמוד בניסיונות האלה, בקשיים האלה? ודע שזו הייתה כוונה של הושע בן בארי. ואף על פי כן, הקדוש ברוך הוא הקפיד עליו. על התשובה, באופן כזה הוא הקפיד עליו. למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה, אפילו שאתה מתכוון לסנגר עליהם, אבל גם זה יהיה תמיד, שאפילו בחיצוניות לא ישמע איזה טענה כלפי עם ישראל. זה היה לו טענה. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אמר לו, הושע, אתה מבוגר כבר, אתה מתקרב לגיל מבוגר, ואין לך שידוך. אני רוצה לסדר לך שידוך. יש איזה, שטחן יותר גדול מהקדוש ברוך הוא. אמרתי, יש אישה, קוראים לה גומר בדבליים, לך תישא אותה לאישה. אומרת הגמרא, מי זאת גומר בדבליים?
ואור החום יחפר עוון, מה שהגמרא אומרת, מי זאת הייתה. אחד מהמופקרות הכי גדולות באותו הדור, הגמרא אומרת. טוב, מה הוא יעשה? מה יעשה בן ברי? לא התחתן איתה, כזאת בחורה אמר לו, זה השידור שלך. הלך והתחתן איתה. עליו התחתן, נולדו לו שני בנים ובת. אחרי שנולדו לו שני בנים ובת, הקדוש ברוך הוא אמר ליושע בן בארי, מספיק, זה לא אישה שמתאימה לך, תגרש אותה. אמר לו, יושע בן בארי אמר לו, יש לי שני בנים ובת ממנה, איך אני אגרש אותה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה בעצמך יודע שזה ספק שלך. אז אם מדובר, שהקדוש ברוך הוא אומר ליהושע בן בארי, ספק זה ילדים שלך, ועל הספק הזה אתה אומר, איך אני יכול לגרש אותה? ועם ישראל ודאי הבנים שלי, ודאי הילדים שלי, ואתה אמרת לי לגרש אותם? איזה דרך היה להוכיח את הושע בן בארי. כתוב בספרים הקדושים, בעל הלשן שבוע והחלמה מביא על זה בעריכות גדולה מאוד בספר הדעה. לפני שבועיים גם הרב הזכיר את הנקודה. באמת, באמת, איך זה יכול להיות שהקדוש ברוך הוא, בסדר, רצה ללמד, להוכיח את הושע בן בארי, בדרך כזאת מוכיחים? אתה נותן לו להתחתן עם אישה כזאת, במציאות כזאת, בשביל להוכיח אותו? אי אפשר להוכיח אותו יותר בקלות. אין איזה דרך יותר, זה, יותר מתאימה לנביא? אומר, בעל הלשן שבוע והחלמה בספר הדעה, הוא אומר, בוודאי שעומק הדבר, זה לא היה עניין של להוכיח את הושע בן בארי, אלא עומק הדבר, הוא אמר לו, הקדוש ברוך הוא אמר להושע בן בארי, אתה בעצם, מה שאמרת לי, אני יודע, אתה אמרת את זה בשביל עם ישראל, כי אתה רוצה לעזור להם, אתה מחפש את כל הדרכים לעזור להם, הוא הבין את ליבו, ושעד רבה, הוא בא ממקודת טובה, הוא אמר לו, כדי לעזור להם, אתה חייב לחוות את חוויית הדור. מהי חוויית הדור? אותו הדור, אומר הלשן שבוע והחלמה, נפלו לנוגבה דתאום הרבה. היה שם פריצות מאוד גדולה, היה שם תוקף של תאוות מאוד חזקות. הוא אמר, כדי לעזור להם, אתה חייב לרדת לנוגבה דתאום הרבה. תרד להיכל הזה, תחזיק שם מעמד, אתה יכול לעלות את כל הדור. הלשן שבוע והחלמה אומר, שבאמת הושע בן בארי ירד לדור הזה, והעלה את כל הדור שלו. את כל הדור שלו, וזה מעניין שהוא מוסיף ואומר, וגם אותה הוא תיקן. גם את גומר ודיבליים, את אשתו גם כן תיקן. אז זה אחד הדוגמאות שרואים, שהצדיק חייב לרדת ולחוות את מציאות הדור. רבנו אומר, שכל הצדיקים, הם כולם היו צדיקים אמיתיים, קדושים, אבל לרדת למציאות, ברגע שהם ירדו למציאות של הדור שלנו, גם הם התחילו לילל. זאת אומרת, הם לא יכלו לברר את הנקודה, לעמוד בגודל הניסיון של הדור שלנו. למה? בגלל גודל הפירוד. שהציפורים, שזה, כמו שאמרנו, זה איחוד קודשי בריחו ושכינתי, הציפורים העליונים בפירוד, אז כל העולם בפירוד, אז כולם עובר עליהם את כל, זה מה שדוד המלך אומר, כל המתברך וגליך עליי עברו, וכל השיגונות של כל העולמות עוברים עכשיו על הדור שלנו, ונמשכת שמירה מאוד עליונה על הדור שלנו. זה שמירה מעל סדר הרגיל של ההנהגה, כי בסדר הרגיל של ההנהגה אף אחד מאיתנו לא היה מחזיק מעמד מכל מה שקורה. באמת, אז אנחנו צריכים, אני צריך שבכל יום עמנו, להודות לקדוש ברוך הוא שאנחנו מאמינים בו ולא זה. עם כל הניסיונות, היה יכול להיות מצב שהיינו יוצאים לרחובות עם אבנים וזורקים כלפי שמיים מרוב הקפדות ועם מה שעובר אלינו. וברוך השם, איך נמשכת? באמת השמירה הזאת היא שמירה מאוד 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 עליונה. זה נקרא ייחוד יסוד דעתיק. ככה זה המושג בקבלה, שנמשך אור עליון מאוד, נמשך אור עליון מאוד, ששומר על בני הדור שלנו. שנאמר על הדור שלנו, שלא נכפור בכל מכל, שלא נגיע לשיגונות הכי גדולים שיכול להיות בעולם. אבל זה נמשך רק על ידי צדיק האמת, שזה הבחינה של הקפצן בעל הצוואר עקום. זאת אומרת שבן אדם, לא מלאך, בן אדם שעבר את כל השיגונות האלה, וצריך לדעת, הצדיקים הם בני אדם, הם לא מלאכים. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, למה הצדיק יותר גדול ממלאך?
כי הצדיק עבר את כל השיגונות של הדור וזכה לעלות מזה. כשהוא עולה הוא מעלה את כולנו איתו. הוא יכול להעיר לנו, לכל הדור הוא יכול להעיר. הבן אומר שהקפצן אמר להם, אני יכול להשליך קולות ואני יכול להשליך קולות את כל הקולות שבעולם, ושישמעו את זה, שאומר שישמעו את זה במקום אחר לגמרי, ופה לא ישמעו כלום, וגם בזמן אחר, גם בזמן אחר. זה רבנו רומס פה ועדיין של רמזים ועל דברים עמוקים מאוד מאוד, מה זה הסוד של השלכת קולות. רק דבר אחד בקצרה, העניין של השלכת קולות זה הצדיק האמת שהוא משליך קולות לנשמות, הוא מזכיר לנשמות, יש בעל הבית לעולם, תתעוררו, והוא כל הזמן משליך לנו קולות. כי אם אדם היום היה יום שלישי, כ"ו באלול, אז עברנו אותו בשלום, כ"ו בסיוון, עברנו את היום הזה בשלום, אף אחד לא יודע מה מחר ב-8 בבוקר יהיה, לפני 8 עוד אף אחד לא יודע, אבל לא יכול לדעת באיזה גלגול הכדור הארץ הולך להסתובב, ואיפה אדם ימצא את עצמו מחר בבוקר. וניסיונות, זה ההתחדשות של הניסיונות, כל יום מתחדשים, גם רואים את זה בכלל ובפרט, את הנקודה הזאת. כל המציאות הולכת ומשתנית בצורה מאוד מאוד קיצונית וחריפה. שבוע שעבר קצת דיברנו שכל הניסיון זה החרדות, הדיכאונות, והיום כל התקשורת, הזכרנו את זה כמה פעמים, כן, אבל התקשורת זה ממש שידורים ישירים, שידור חי מהיכל החרדות. מי ששומע היום חדשות, אם היה יכול למדוד, להצמיד לדופק איזה מדד, איזה בדיקה פנימית, היה רואה שהדופק שלו אחרי החדשות שונה לגמרי מהדופק לפני החדשות. וזה עיקר התכלית. לא משנה על מה הם מדברים. החשיבות זה לא על מה מדברים, החשיבות זה איך מדברים, כלומר איך מכניסים את עם ישראל לחרדה. זה כל יום, זה שיגעון גמור הנקודה הזאת. והצדיק משליך לנו קולות. מה זה השלכת קולות? בתור זה שאדם מתחיל להיכנס לתוך המציאות הכי חשוכה בעולם, פתאום הצדיק משליך לו קול, הוא אומר אין עוד מלבדו. מה זה? ממה אתה מתפעל? ממה אתה נבהל? אז עכשיו אנחנו לא, פתאום אדם מתעורר מתוך החושך, מתוך הדיכאון. זה צד אחד, רמז אחד לעניין של השלכת קולות שהצדיק משליך לנו. לכן ההתקשרות עם הצדיק היום היא כל כך חשובה, כל כך משמעותית, כי ככל שאדם יותר מתקשר, ככה הצדיק יותר משליך לו קולות. הוא משליך קולות לכל העולם, וברוך השם אנחנו רואים את זה, שפתאום אנשים מתעוררים בתשובה ממקומות שאי אפשר בכלל להבין. בנקודה הזאת של השלכת קולות, הרמ"ד ואלי כותב שלפני הגאולה, אומר הקדוש ברוך הוא יעורר את רוחם ורצונם של האומות הרחוקים ביותר לבוא לפה למלחמה באזור הזה, וזה לא יהיה הגיוני וטבעי הדבר הזה. היום מי שקצת מעודכן, זה לא צריך עדכון, כי כל העולם בעצם בתוך איזשהו תהליך התעוררות, והם רואים שהגאולה שהם יגיעו לאזור הזה, אולי זה נכון, זה באמת נכון שהם יגיעו לפה זה יהיה גאולה, אבל ישראל, אם נסתכל בה, כל אחד יודע, מכיר את המפה, מה זה ישראל? מה אכפת לכם כל כך מהמקום הזה? הם גם לא יודעים, הם גם לא יודעים למה. מה האיראנים? חסר לכם זה? יש לכם איראן, שטחים כל כך גדולים, מה אתם רוצים מפה? עכשיו סיפרו לי שגם סין מתעוררת, כל העולם מתעורר. אז הרמ"ד ואלי כותב שבאמת זה לא טבעי. זה לא טבעי שהם יתעוררו, אלא הקדוש ברוך הוא מעורר אותם לבוא לפה. הוא מעורר אותם לבוא לפה, הוא אומר, ולמה? כי הקדוש ברוך עכשיו רוצה לקיים אל נקמות השם, אל נקמות הופיע, נעשה שופט הארץ, אשר גמול על גים. הוא רוצה לסגור חשבונות של כל הדורות, והוא רוצה שהחשבון האחרון יהיה באזור הזה, פה אצלנו. החשבון הזה, הוא מביא את כולם כדי לגלות את סוד הנקמה. עכשיו באים בגלגולים, נאצים, צלבנים, כל הדורות האלה, והקדוש ברוך הוא ינקום בהם. רק מה זה יהיה לנו, איזה ניסיון יהיה לנו בזה? פחד גדול.
יהיה לנו פחד גדול. אנחנו נראה זה. היום יש כלי נשק, לא אטומי וגרעינים. עוד הרבה לפני אטומי וגרעינים, שברגע אחד יכולים להשמיד את זה, את מדינת ישראל. לא צריך להגיע לאטומי וגרעינים. אטומי וגרעין זה לפוצץ כוכבים, זה כבר לא צריך את זה בשביל כדור הארץ. יש כבר כאלה כלי נשק פה, אצלנו, שיכולים ברגע אחד. אז כל זה, ובוודאי שהם ישדרו לנו את זה, הם יספרו לנו את הסיפור הזה. זה הצגה טובה, זה סרט טוב, הם ידברו על זה. אלא, סיפרו לי ששבוע שעבר, לא שמעתי, אמרו לי שהמנהיג החיזבאללה אמר שהוא מתכנן 4,000 טילים כל יום על מדינת ישראל. אומר הרמת ואלי, הניסיון האחרון שלנו יהיה ניסיון הפחד. ומי שיתחזק מאוד בנקודה הזאת, ככה אומר, תחזק מזה, אומר, בורא עולם יתן לו בלב להרגיש שאין לו ממה לפחד. זה מה שבעצם יחזיק אותנו לפני הגאולה. כי ככל שמתקרב זמן הגאולה, החיצוניות מתרחקת מהפנימיות. מה הכוונה? הפנימיות זה סיפור אחר לגמרי, והחיצוניות זה סיפור אחר לגמרי. שבוע שעבר, כמדומני שהזכרנו את זה, נגיד את זה, החידה, זה חידוש נפלא מאוד שהחידה כותב, אומר שהמרגלים באו ואמרו, אפס כאז העם היושב במבצרים, מרים בצורות בשמיים, והיינו ביניהם כחגבים, איזה עוצמות ראינו בארץ ישראל. אומר החידה, מה הייתה הטעות שלהם? אומר כך, אומר, היו פה שבע אומות, בארץ עצמה היו שבע אומות ועוד שלוש ליד, שזה גם חלק שלנו. אז הוא אומר, לכל אומה ידוע יש שר בשמיים, וכל כוח האומה זה לפי הכוח של השר בשמיים. זאת אומרת, המציאות של אומה נקבע לפי המציאות של השר בשמיים. לפעמים דבר קטן אצל שר בשמיים, לכאורה דבר קטן, זה מציאות שלמה פה בעולם הזה. כתוב הקדוש ברוך הוא, זה סיפור במסכת יומא, דף עין זין. עכשיו כתוב שהקדוש ברוך הוא הקפיד על המלאך גבריאל והוציא אותו מחוץ לפרגוד, אם אני לא טועה זה היה 19 יום. 19 יום הוציא אותו מחוץ לפרגוד. אז עכשיו יש משמשים, זה צריך להיות מספר קבוע. אז הכניסו את השר של פרס ל-19 יום, במקום גבריאל. אז אומרת הגמרא, על ה-19 יום האלה שהשר של פרס היה, זה דוביאל קראו לו, השר שלהם היה מאחורי הפרגוד, אומר זה כל הכוח והשלטון של כל מלכות פרס היה מה-19 יום האלה. וכל החשברוש והקורש, הכל הכל היה בגלל ה-19 יום שם, שהשר שלהם היה מאחורי הפרגוד. אז בעצם כל מציאות האומה היא נקבעת לפי השר שלה בשמיים. אז אומר, החידה כותב חידוש עצום ונורא, הוא אומר שכלב אמר, הלא נעלה ויכול נוכל להם, אל תפחדו. כלב מאוד חזק טעם, הוא אמר, אל תפחדו מהם. אומר החידה כך, בחומש החידה, אומר, שכלב, בזכות המסירות נפש שלו ללכת להתפלל בקברות האבות, יראו לו את המצב האמיתי בארץ ישראל, את הפנימיות. אתם, הוא אמר להם, אתם ראיתם את החיצוניות, מה אתם רואים? מבצרים, טילים, 4,000 טילים כל יום, סין, רוסיה, כולם באים עליכם, זה החיצוניות. אומר האחידה, מה הוא ראה בפנימיות? שמשמיים כבר גירשו את כל השרים של האומות מארץ ישראל. מי היה פה כבר? מיכאל, שר ישראל, כבר היה בארץ ישראל. הוא אמר להם, מיכאל כבר מחכה, תבואו, תיכנסו לארץ, אין שום בעיה בכלל. מה זאת אומרת אין בעיה? מה, אתה לא רואה מבצרים, אתה לא רואה טילים, אתה לא רואה כל זה? אמר להם כלב, לא, זה החיצוניות, זה הניצוצות האחרונים שהם בכלל קיימים. האומות האלה, הם קיימים זה, הניצוצות האחרונים שלהם, הם מתעצמים בחיצוניות, הם מאוד מתעצמים. תדעו לכם, הם כבר לא קיימים באמת. השרים שלהם כבר גורשו מהארץ, אין להם כבר בכלל זכות להיות פה. זה הרגעים האחרונים שלהם.
וכלב זכה לראות, זה חידוש עצום שהחידה כותב, הוא אומר, וכלב זכה לראות שמיכאל שר ישראל כבר נמצא בארץ ומחכה לנו. הוא אומר, בואו תיכנסו, בואו תיכנסו לארץ. עכשיו, זה חידוש של החידה. כמובן שאנחנו לא יודעים מה קורה בשמיים, אנחנו מרגישים, סוברים ומאמינים וגם רוצים מאוד שגם עכשיו זה ככה. כשהאומות צועקות בקול גדול, צריך לדעת, זה לפני הסוף שלהם. ככל שהם באמת בפנימיות יותר נחלשים, הם בחיצוניות הם יותר צועקים, כי הם מקווים שזה, הם לא מבינים, כן, זה גם מבלבלים אותם, אבל הם מקווים שאם הם יעשו פה עכשיו צרות וישלטו, זה... מישהו סיפר לי שהסינים אמרו שיש להם איזה, לא זוכר בדיוק את המספרים המדויקים, יש להם כוח, זה אמיתי, זאת אומרת, יש להם כוח ירי של משהו בסביבות 100,000, בקצב של שעה, קבוע, כל שעה לשלוח 1,000 טילים, הם שוגעים, הם חימשו את עצמם בצורה מטורפת, הדברים האלה. הם מייצרים שם. מה? הכל מייצרים שם. אז אנחנו צריכים לדעת, זה החיצוניות, זה מה שהמרגלים ראו. הם ראו אפס, כי אז העם היושב במבצרים, היינו ביניהם כחגבים, הם אפילו לא התייחסו אלינו מרוב שהיינו קטנים ביניהם, הרים בצורות בשמיים, כל הבחינות. ואז, צריך לדעת, כאשר מתעצמות האומות כנגדנו, צריך לדעת, בפנימיות הם נחלשים. זה סימן שהם נחלשים. עכשיו, אנחנו מאוד מקווים שכל הצעקות שלהם, זה הכל, בעזרת השם, פרפורי הכסיסה שלהם, ומיכאל שר ישראל כבר נמצא בארץ, אני לא יודע, אין לי רוח הקודש, לא נבואה, אבל לא יודע, בפנימיות אני מאמין שמיכאל כבר פה, כבר נמצא בארץ ישראל, כבר כל הצדיקים מחכים לחבר שמיים וארץ, הכוונה לחיות איתנו, להיות איתנו, שהגן עדן יתחבר עם זה. הנקודה שלנו זה לקחת את זה למקום של התחזקות, למקום של תפילה, להילחם ולחזק אחד השני כנגד הפחדים, כנגד החרדות, כי הסמך מהם יונק מזה, העיניקה שלו זה מזה. לא משנה, גם אם אדם נכנס לחרדות, הוא קם על הרגליים הזה, הוא מבטל אותו, גם לא לפחד מהחרדות, למה נפלתי בחרדות, זה גם חלק מהבירור הזה. נגיד לסיום, זהו, אני רוצה להגיד, אתה יודע, יש בפרשת השבוע, בפרשת קורח, אולי יש פה חומש אור החיים? הייתי רוצה להקריא את לשון. יש פירוש קצר מאוד של אור החיים הקדוש, אבל אני תמיד אומר שזה צריכים ללכת עם הפירוש הזה כמפתחות על ליבנו. חקוק על ליבנו האור החיים הקדוש הזה. זה שם אור החיים הקדוש אומר שהקדוש ברוך הוא הקפיד על עם ישראל על חטא כל המעשה שהיה עם קורח, משה רבנו מיד פעל בשביל לבטל את הזה, לבטל שלא יחס בשלום גזרות על עם ישראל. ואז הוא אמר למשה רבנו, האיש אחד יחטא ועל כל העדה תקצוף. האור החיים מפרש כמה פירושים יש לו מה זה על האיש, על האיש אחד יחטא ועל כל העדה תקצוף. לא שם הדבר נפלא מאוד, האור החיים הקדוש. הוא אומר ש... משה ידע את דרגות רצונו של הקדוש ברוך הוא בבריאה. הכוונה שיש דרגות של רצון. הקדוש ברוך הוא שמח מהבריאה, אבל יש דרגות, יש דברים שיותר שמח. הוא אומר, השמחה מלמטה למעלה. השמחה הראשונה שהקדוש ברוך הוא שמח בה, זה השיר והשבח שעולה לפני בורא עולם מהמלאכים. אנחנו אומרים בבוקר, הם משבחים ואומרים, המלאכים משבחים את הקדוש ברוך הוא. זה הדרגה הראשונה של השמחה של הקדוש ברוך הוא. ולמעלה מזה, השיר והשבח, שירות והתשבחות, העולות מפי הצדיקים בגן עדן. אין? מה? שיר אור החיים? כדי לראות את לשון הזהב של הזה, לשון הקדושה של אור החיים הקדוש. אז אומר אור החיים הקדוש,
ומעל השמחה של הקדוש ברוך הוא, מהצדיקים שמשבחים אותו, אין הצדיקים שעוד לא באו לעולם, רמחת צדיקים כולם, זה משמעות ודאי צדיקות למה שהם באים לעולם, ואין הצדיקים שעזבו את העולם וחזרו לגן עדן ולאוצר הנשמות, משבחים את הקדוש ברוך הוא, כי גם בגן עדן גם יש מניינים ויש תפילות, משבחים אותו. וזה יותר גבוה אצל הקדוש ברוך הוא מהשירות ותשבחות של המלאכים. ואומר אור החיים הקדוש, ועליון וחשוק מהכל, השיר והשבח שעולה מהנשמות אשר הם בעולם הזה. ואור החיים הקדוש קצת מפרד בזה. והוא אומר, ומדוע השירות ותשבחות, התפילות שבאות מהעולם הזה, זה הלשון של אור החיים הקדוש, עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל. צריך לדעת, בעזרת השם, אחרי 120 שנה כולנו נהיה בגן עדן לנצח נצחים. יהיה טוב, טוב, טוב בגן עדן. לא חסר כלום, וברוך השם, הכל טוב. אבל צריך לדעת שכל הנצח נצחים שנהיה בגן עדן, נתפלל, שחרית, מנחה, ערבית, יהיה מניונים, בניגונים, נץ, נקום בזה, נקום חצות, הכל יהיה. הכל יש באור ובאהבה ובשמחה הכי גדולה. אבל אני רוצה להגיד לכם, אתם יודעים דבר אחד מה לא יהיה? להתפלל מנחה, להתפלל, להגיד תהילים פה מהעולם הזה, זה כבר אין. זה רק בעולם הזה יש את הבחינה הזאת. ואומר אור החיים הקדוש, וזה יותר גדול אצל הקדוש ברוך הוא מכל המדרגות וכל העבודות, כולל כל הצדיקים הכי גדולים בגן עדן. ולמה? אומר, כי הגוף והבשר מונעם מלהכירו. אנחנו יודעים את זה, כמה שהיצרה מונע אותנו מלהתקרב אליו. ואז אומר אור החיים הקדוש, והם, הכוונה, הנשמות בעולם הזה, מתעצמים באהבתו. לכן כל תפילה זה צריך מלחמה והתעצמות כנגד היצר הרע. ועל כן, אין יותר דבר גדול אצל הקדוש ברוך הוא מאשר התפילות והעבודה שלנו בעולם הזה. אז אומר אור החיים הקדוש, מה משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא? אמר לו, תראה, אם חלילה תשמיד את עם ישראל, אז מי יפסיד פה? מה לא? אתה תפסיד. לא יהיה לך את השירות ואת הג'ברות ואת התפילות ואת העבודות של האדם בעולם הזה. ולא שווה לך להפסיד את העונג הזה שלך מהנשמות שבעולם הזה, ומיד מחל הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. אומר הקדוש. החיזוק מהנקודה הזאת, זה לדעת שמה אנחנו יכולים לפעול בעולם הזה. בעזרת השם, אחרי 120 שנה נגיע לגן עדן, בעזרת השם, אנחנו מאמינים, אולי כבר לפני זה הגן עדן ירד לפה, תהיה גאולה, כך וכך. אבל צריך לדעת, לנצח נצחים, שער כוח גדול, לנצח נצחים אין לאדם הזדמנות לעבוד את הקדוש ברוך הוא כמו שיש לו הזדמנות עכשיו בעולם הזה, כל מה שעובר עלינו. צריך התבוננות בנקודה הזאת. פעמים בן אדם כבר אין לו כוח לחיות, הוא אומר, אני כבר לא יכול לסבול את העולם, לא יכול לסבול את החיים. נכון, זה מובן, אנחנו מבינים, לא, אין לנו טענה כנגד זה שאי אפשר כבר לסבול את העולם, זה מובן. אבל צריך לזכור, אף פעם לא יהיה יותר את המצב הזה. זה, החיים של האדם זה הזדמנות, כמו שאומרים, חד פעמית, לעשות את העבודה הכי גדולה לקדוש ברוך הוא, וזה רק פה. בגן עדן הרבה יותר נעים, הרבה יותר טוב, אור גדול, אהבה גדולה, הכל טוב שם, אבל אין את ההזדמנות הזאת. לפני שזה... רצית תהילה מבושי עבר, קבוצי חומר, ושייך לפה גם? בוודאי, בוודאי שכן, בוודאי שכן. קודם כל, בכללות זה הכוונה, ואתה הוספת עוד דבר. וככל שאדם בעולם הזה יותר נלחם, יותר בזה, זה, לפי זה עוד יותר גדול, וזה אמת. אני רציתי לספר לסיום סיפור על זה. משה רבנו, שהוא פנה לקדוש ברוך הוא, פנה עליו בלשון הזאת, זה כתוב בפרשה, אלה אלוקי הרוחות לכל בשר, האיש אחד יכתב ועל כל הידע תקצוף.
השאלה של של אור החיים הקדוש, למה העריך משה רבנו בלשון כל כך ארוכה אלה אלוקי הרוחות לכל בשר? זה בעצם הנקודה שאור החיים הקדוש עומד. אז הוא מביא כמה זה, אומר, נתכוון לדבר לפניו דברי ריצוי המתקבל לפניו, על פי מה שקדם לו בידיעת הדרגת החפץ שיש לבורא. האחד הוא השבח והללה שיתנו לו צבא מעלה, זה המלאכים, למעלה ממנו, שבח והללה שיתנו לו נשמות הצדיקים מבית אוצרות החיים. אז הוא מסביר, בית אוצרות החיים הקבע בגן עדן. וכולם נותנים שיר ושבח והודעה לבורא התעלה שמו בסוד כל פועל השם למענו, למענו. למעלה מהם, השיר והשבח העולה מהנשמות אשר הם בעולם הזה, אשר הם תוך הבשר, והוא מונעם מיקיר את השם, והם מתעצמים לאהוב את השם ולשבחו ולהודות למאמרו, וזה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל, וכמו שמבוארים הדברים. על כן אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, שאתה חפץ אלוקותך תהיה לרוחות בזמן שהם בבשר, ואם אתה ממיתם אתה חסר רצון זה, ואין נכון להגביר הדינים שיסובבו הפסד קבלת אלוקותך לרוחות שבבשר שאורום תכלית חשקך. אל תפסיד את עצמך בלקבל את העונג מהנשמות שנמצאים בעולם הזה. אז אומר, אז אומר, ומיד מחל הקדוש ברוך הוא לעם ישראל על הטענה הזאת. על המהלך הזה הייתי לפני שנתיים שלוש, הייתי איזה סיפור, סיפרתי לילדים, לילדים שלי סיפרתי להם סיפור, הסיפור מאוד ידוע, סיפור כבר כולם מכירים את זה, הסיפור שנקרא יוסל קמצן קדוש. אותו יוסל, שזה סיפור אמיתי דרך אגב, שהיה בקרקוב לפני כ-400 שנה בפולין, שהוא כל החיים שלו היה קמצן הכי גדול, והחזיק את כל עניי העיר בהסתרה ובעלמה כידוע. עכשיו, הם לא ידעו את זה, כידוע, הם לא ידעו את זה, וביזו אותו מאוד, בהלוויה שלו מאוד מאוד ביזו אותו. עד כדי כך, שהם כל כך כעסו עליו, שהם אפילו לא רצו לקבור אותו. אבל הרב שהיה בקרקוב אמר, אנחנו חייבים, לנו יש מצווה, ובורא עולם כבר יודע להסתדר. עם כאלה רשעים, הבורא עולם יודע כבר להסתדר. ואחרי שקברו אותו, עברו כמה ימים, התגלה בעצם, אז הסוד התגלה, שבעצם כל השנים הוא החזיק את כל עניי העיר, וכולם רק לא הפסיקו לבזות אותו. אז הם החליטו, זה להוסיף את הפרט הזה, הם החליטו, כשהם שמעו את זה הם הזדעזעו, הם אמרו, מה עשינו? איך התנהגנו כלפיו? אפילו בקבורה שלו, ביזינו אותו בקבורה שלו. אז... ולקח יומיים עד שקברו אותו, כי הם לא רצו לקבור אותו, את יוסף. אז הם החליטו, כדי לחפר על הדבר הזה, הרב של קרקוב היה צדיק גדול, בשבת הוא הכריז תענית, שביום ראשון כולם מתענים לחפר את האבון של מה שקרה. ביום ראשון בבוקר בא מיד לתפילה ואמר, אין תענית, ביטלנו את התענית. אמרו לו, כבוד הרב, אנחנו צריכים להתענות. מה? לא, נספר לכם. יוסל בא אליי הלילה בחלום ואמר לי, שמעתי שאתם רוצים להתענות ואני מבקש מכם, אל תתענו. מדוע? כי כל איך שהתנהגתם אליי, אני רציתי את זה, אני התפללתי על זה, והייתי צדיק אצל הקדוש ברוך הוא, רצון יראה ויעשה. אז הוא קיבל את התפילות שלי. אמרו, אז הוא אמר לו, הרב אמר לו, אבל יוסל, יומיים עד שקברנו אותך. הוא אמר, מה אתם דואגים? כל היומיים האלה האבות היו איתי איפה שהייתי, אברהם יצחק ויעקב היו איתי, לא היה, הכל בסדר. הוא אמר להם, הכל בסדר. אז הוא אמר לו, יוסל, אז הוא ראה שיש את רצון. אז הוא אמר לו, טוב יוסל, ספר לי קצת, איפה אתה? אז הוא אמר לו, אני אספר לך, אני בגן עדן עם האבות הקדושים, עם שבעת הרועים. ואמר לו, אמר לו, תראה, כשהאדם, כשהנשמה היא בגוף, היא לא יכולה להזיק מה זה תענוגי גן עדן. מה זה מציאות גן עדן? לא ישיגו ממשיגי הגוף. אני לא יכול להעביר לך, להסביר לך מה זה. זה עונג, זה עושר, זה שמחה, פי אין סוף יותר גדולה מכל מציאות העולם הזה. אבל כן, אני לא יכול להסביר לך את זה. אבל אז על התוספת הזאת אנחנו מספרים את הסיפור. אמר לו יוסלה, אבל אתה יודע, אני אגיד לך משהו. באמת אני בנועם הכי גדול. אבל אתה יודע, כשמגיע יום חמישי בלילה, ליל שישי, אמר לו, משהו חסר לי. מה חסר לך?
ללכת להכניס את המעטפות של הכסף מתחת לדלתות של העניים, אין לי את זה בגן עדן. בגן עדן אין לי, אין לי למי לתת זה, אין לי את כסף. אמר לו יוסף, תדע לך את התענוג הזה חסר לי בגן עדן. סיפרנו את זה שאנחנו לא יודעים מה כל פעולה הכי קטנה שאנחנו עושים לצד הטוב בעולם הזה, בפרט בדור שלנו, שזה בכלל אי אפשר בכלל להבין ולשאר באיזה הסתרה, באיזה צמצום, באיזה שיגעון אנחנו נמצאים, מה פועל כל פעולה הכי קטנה. וזה חשוב לדעת את זה. זה מה שאור החיים הקדוש אומר, רום חשכך. זה הדבר הכי הכי גדול, זה התחזקות של יהודי בעולם הזה. ויהודי בא ואומר תיקון הכללי. היום אמרנו, אדם הולך למניין, הולך להתפלל. לא דיברנו על התפילה, דיברנו הולך להתפלל. לא סתם הגמרא אומרת שכר פסיעות. לכאורה שם הגמרא, שולחן ערוך, דנים, אם יש בית כנסת קרוב, בית כנסת רחוק, שילך, אם זה לא משנה, לא, אז שילך לבית כנסת הרחוק. למה שילך לבית כנסת הרחוק? מה העניין? שיהיה לו שכר פסיעות. אז הרב דסלר אומר, בדור שלנו בקו וחו, אין לנו שכר, אנחנו לא נקראים מתפללים, לפחות שיש לנו שכר פסיעות, ללכת לבית כנסת. ובאמת, כל פסיעה שאנחנו הולכים לבית כנסת, אנחנו לא יודעים מה זה. היום, מי מכבד את זה? מי מחשיב את זה? מי מחשיב את הדבר הזה? היה יהודי, שכחתי את השם שלו, אולי אתם תזכרו, הוא עבר מוות קליני, היה סיפור, הוא סיפר את הסיפור שלו, קראו לזה נקודת אמת. חותם האמת? מה? חותם האמת? כן, חותם האמת זה נקרא? חותם האמת. אז שם הוא סיפר שהיה בבית דין של מעלה. לשים לב, הוא אומר שהבן איש חי היה הדיין שלו. הוא אומר, אני ראיתי שהוא רוצה, הוא רוצה טובתי. אז היה לו, אולי אדם ששומר תורה ומצוות. ואז פעמיים בשנה היה להם, לו ולבן דוד שלו, הנהגה שהם היו הולכים לרחוץ קברות, זה, קברות מתים. כן, קיבלו כזה. אז זה דבר מאוד מעניין. הוא אומר שהבן איש חי, לקחת את המשקל של המצווה, הוא אמר, הוא ספר את הפסיעות שהייתי עושה כשהלכתי לעשות את המצווה הזאת. הוא אומר, כל פסיעה הצטרפה לחשבון הדבר הזה. אבל זה לא הספיק. עם כל זה, זה לא הספיק. ואז הוא אומר שדענו אותי לגיהנום. הוא אומר, אני עוד לא התחילו לקחת אותי לגיהנום. הוא אומר, והפחד שירד שם, רק במחשבה שאני אומר לגיהנום, זה אי אפשר לתאר את הפחד הזה. ואז היה דבר מאוד מעניין. הוא אומר שפתאום מופיע בחורה לבית דין, והיא נפטרת, נכון? שנפטרה. והיא אומרת, היא אמרה לבית דין, הוא הפיץ 50 ספרים השתפכות הנפש לעילוי נשמתי. והקל בעיניכם הדבר הזה, החזירו אותו לחיים בזכות ה-50 ספרים האלה. זה פלא פלאים הדבר הזה. מה הזדמנות כזה, הזדמנות שהוא קנה כמה ספרים והפיץ את זה לעילוי נשמת הזה. על הדבר הזה החזירו אותו לעולם הזה, הוא זכה לחזור בתשובה, והוא אומר, עכשיו כל ימי חיי אני הולך מבית לבית, מפיץ ספרים, וזה, אומר, לא אכפת לי שיבזו אותי, לא אכפת לי שום דבר. אני ראיתי מה זה המשקל של הדברים. ראיתי את הדבר הזה. אז כל זה, כל מה שסיפרנו זה, זה קצת להחיות את דברי אור החיים הקדוש, הוא בפרט בדור שלנו. בפרט בדור שלנו, מה כל התחזקות, כל פעולה, שאנחנו בכלל לא מעריכים אותה, בכלל לא מכבדים אותה, עד כמה היא פועלת. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.